ודבר אדוני אל משה לאמור, כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, ונתנו איש כופר נפשו לאדוני בפקוד אותם, ולא יהיה בהם נגף בפקוד אותם. זה, יתנו כל העובר לפקודים מחצית השקל וכו'. פרשה הזאת, פרשת כי תישא, מזעזעת ביותר מה שהתרחש בפרשה הזאת, שהלכו הערב רב הארורים, שהם החליטו שהם רוצים לעשות להם אלוהים אחרים. ובאו אל אהרון, ויער העם כי בושש משה לרדת מן ההר. מה זה בושש? אמר להם עוד 40 יום אני מגיע, לא ידעו מאיפה לספור, מעת לעת, מהרגע שאמר, מהרגע שעלה, לא ידעו מאיפה לספור. ראו אותו שהוא לוקח את הזמן שלו. כי בושש כתרגומו כותב ראשי לשון איחור, וכן בושש רכבו. והחילו עד בוש, באו אליו, אמרו לו איפה משה? אמר יגיע, אמר יבוא. ועזב אותנו להנחות, ועוד השטן המנוול הראה להם שמשה רבנו מת, עשה להם הקרנה של וידאו, עשה להם על העננים, ראו שם הקרנה, היה לו פלאפון גדול, פתח את הפלאפון שלו, הראה להם, הלך משה. עשו לו לוויה, ביים את הכל. השטן גם כן נתן יד לתוך הערב רב, הרי מי זה הערב רב? אלה השלוחים שלו, הכיסאות שלו פה למטה. אנחנו כיסאות לשכינה, והעמלק והערב רב הם כיסאות לסמך מהם. אז השלוחים למטה ביירו את המדורה, והשטן עוד מלמעלה עוד הוסיף, והראה להם ביים, בקיצור, המציא. שמשה רבנו כאילו מת, ובאו המלאכים, ולקחו את המיטה שלו, ומרימים אותו, ויראה להם פנים של משה כאילו כבר נפטר, עשה את הכל בסקנדל, ויער העם כי בושש משה לרדת מן ההר, ויקהל העם על אהרון, וקיים מלן כל מקום כתוב העם, אלו ערב רב, זה לא עם ישראל. ויאמרו אליו, קום! עשה לנו אלוהים אשר הלכו לפנינו, כי זה משה האיש, לא ידענו, אשר העלינו מארץ מצרים, לא ידענו מה היה לו. מה זה משה האיש? הוא היה 5 גלגולים, משה רבנו. בהתחלה היה אבל, אחר כך היה שט, אחר כך נוח, משה רבנו. היה גם אחר כך שם, הבן של נוח, ובסוף משה רבנו. הרי 5, כי זה משה האיש, התגלגל 5 פעמים באיש. מי יודע, לא ידענו מה היה לו. אולי התגלגל עכשיו פעם שישית במישהו אחר. עשה לנו, ויאמר להם אהרון, פרקו נזמי הזהב אשר באוזני נשכם, והביאו אליי. מה זה נשאר? תצעק עליהם, תלכו מכאן לאלף ארוחות. מה אנחנו נעשה אלוהים אחרים? אוזן ששמעה, אני אוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. אתם לא מתביישים לבקש אלוהים אחרים? אלא מאי? הם כבר רצחו את חור בנה של מרים, הרגו אותו, אמרו לו, בהתחלה בוא תעשה לנו אלוהים אחרים. אמר להם, לא, זה יארג ואל יעבור, פסחים דף חף אי. אמרו לו, מה פסחים חף אי? איזה פסחים חף אי? אמר להם, פסחים דף חף אי, שולחן ארוך סימן קוף נון זין ויורד יעה. יארג ואל יעבור, אחד מהעבירות, גילוי העריות, שפיכות דמים, עבודה זרה, יארג ואל יעבור. אתם רוצים עבודה זרה, אני אעשה לכם? עמדו ורצחו אותו. מסכן אדם שלא פרפר שם על האדמה. באו לאהרון, הבין אלה רוצחים. אם אני עכשיו כתוב, אם יערה כהן ולוי במקדש השם, לא יהיה להם תקומה. אני כהן. את הבנה של חור, לוי, הם רצחו כבר, הרגו אותו. אם רוצחים אותו ורוצחים אותי, לא יהיה להם תקומה. אז לא יהיה ברירה. משה צריך לרדת מההר אוטוטו. הרי הם טעו בספירה. לא טעו בספירה ב-20 יום, בכמה שעות טעו בספירה. אמר אהרון, בוא נרוויח קצת זמן. אם אני אומר להם לא, בואו לנגושיישן, בואו לשולחן הדיונים, בחירות. בואו לבחירות. לא, הם היו רוצחים אותו. לכן משה, אהרון, לא היה לו ברירה, אין מנוס. ובאין מנוס ההכרח לא יגונה. אמר, איך אני אעשה, איך אני ארוויח זמן איתם, לדבר איתם, להתחיל לעשות פוליטיקה, אי אפשר. אצל משה רבנו כשקם עליו קורח, זה היה שם הפוליטיקה לשמה. אני חושב כל הלכות פוליטיקה אפשר ללמוד מקורח ומשה רבנו. כל הלכות פוליטיקה. זה לא כתוב בשולחן ארוך, אבל זה כתוב בתורה, זה עוד לפני השולחן ארוך. ומשה רבנו רצה להרוויח קצת זמן כדי לרקח את קורח. אולי יחשוב יותר טוב, לכן אמר לו בוקר, ויודע השם את אשר לו ואת הקדוש יקריב אליו, רב לכם בני לוי, מה זה בוקר? רש"י כותב עכשיו לילה, תעמולת בחירות, תעמולת בחירות, זה אומר תבחרו בי, זה אומר תבחרו בי, זה אומר אני הצודק, השני אומר אני הצודק, תיקחו אותי, אני
אין כמוני, אני יכול, אני הביא את המדינה לגבעים חדשים. הבטחות בקיצור על הקרח. והוא בא, משה רבנו אומר, בוקר, ויודע שמה זה בוקר? חכה קצת, רשי כותב, רצה להרוויח את הזמן, חכה קצת לבוקר, עדיין אתה לא צלול, אתה כולך אפוף, אתה עוד לא מרוכז, אז חכה לבוקר. אהרון לא יכל להגיד להם בוקר ונעשה את העגל. למה היה אומר להם בוקר, היו רוצחים אותו, ואם היו רוצחים אותו כמו שרצחו את חור בנה של מרים, לא היה להם תקומה, כמו שכתוב במגילת איכה, אם יארג לוי וכהן במקדש השם, אין להם תקומה. לכן לא הייתה ברירה ולא היה מנוס, חשב איך בכל זאת, אני לבוקר, אני לא יכול לדחות אותם כמו משה דחה את קורח. אז כן אני יכול לנסות אולי לעורר בהם איזה סנטימנטים של מי שהביא אותם עד הלום, שהוציא אותם ממצרים ועשה להם דם וצפרדע וכינים והגיז להם את הסלב ונתן להם את הבאר והביא להם לאכול ופתח להם את הים והציל אותם מיד כל קמאיהם ורודפיהם. אולי נעורר בהם איזה סנטימנט, איזה קונוטציה של זיכרון, שאולי זה מה שיעזור. לכם כתוב, ויאמר עליהם אהרון, פרקו נזמי אשר באוזני נשיכם. מה זה? למה אתה נזמים? הוא ביקש. הרי הגמרא אומרת שגדולה ביזת הים, תורי זהב נעשה לכם נקודות הכסף. תורי זהב זו ביזת מצרים, ביזת הים. אם נקודות הכסף זאת ביזת מצרים, שגדולה ביזת הים יותר מביזת מצרים. ממצרים, ותשאל נאישה משכנה, מגירת שכנתה, כלי כסף, כלי זהב וסמלות. היו לוקחים, אבל ביזת הים, הפרעו ימח שמו שורש רשעים יצא צפה, הוא לקח, העמיס את כל הסוסים שלו בזהב, באבנים טובות, כל האוצרות שהיה לו בארמון. הרי איש מת רעהו, אף אחד לא הלך אצל פרעה. פרעה היה לו מלא זהב, הוא היה יוסף קנה לפרעה את כל מצרים, הכל היה באוצרות. ופרעה לקח את כל האוצרות האלה והעמיס אותם על הסוסים שלו. ככה היה דרך הקדמונים להילחם, להראות, תראה איזה אימפרטור אני, תראו איזה אימפריה יש לי. היו כולם עם זהב, לא בדיל, לא מתכת סתם, היו הולכים עם כל הזהב. כל הזהב היה נס, סוס ורוחבו, רמה בים, עם ישמעאל, כולם בים, והזהב שדרכו לשקוע צף. ולא זו בלבד, אומר המדרש, הביא הקדוש ברוך הוא גלים, וכל הגלים היו, לקחו את הזהב על החוף ים. ומה אתה חושב שישראל עשו? הלכו, עכשיו כתוב שמצוות מדאורייתא עד כזית, עד ככותבת, תלוי אם זה ככותבת כזית, פי א' מסכת יומה, הגמרא מביאה שמה לעניין השיעורים שיש לנו מדאורייתא. אז ביום כיפורים זה משהו אחר, בימות החול זה משהו אחר, כל מיני שיעורים של אכילה. כמה אני צריך לעשות מצווה שיהיה לי יוצא ידי חובה? כזית, יותר טוב כביצה, 54 גרם. כזית, מחלוקת בין הפוסקים, הגרח נאי, חזוניש, בין 17 עד 32 גרם, אלה הדעות. אנחנו תופסים שיטה אמצעית 27. לכתחילה עדיף 30 גרם. אני אמרתי את זה בקהילה שלי במיאמי, אמרתי לאיזה אחד שמה, אתה חייב, הנה אותו פסח, תדאג לאכול כזית מצה, שיהיה לך 4 כזיתות. הוא אומר לי, הרב, אבל אני לא יודע מה זה כזיתות. יש כאלה אנשים לא יודעים בכלל מה זה כזיתות בפסח. אז הוא אוכל לך, הייתי פעם אצל אחד כזה, הוא אוכל לך את המצה, 7 קילו מצות כבר גמר. יצאתי ידי חובה או לא יצאתי ידי חובה? יא חביבי, מלט כבר יצק לעצמו בפנים, והוא כולה כבר אכילה גסה. בוא נע, תשקול לפני, תשקול. יש אנשים מסכנים, לא יוצאים ידי חובה. אוכלים פחות מכשיעור, אומרים לו זה בסדר, זה המצות הלפות, זה בסדר, זה מספיק, והוא לא שם לב שהוא אכל רק ביס, וזה ודאי לא יצא, וזה דאורייתא, כזית ראשון ודאי דאורייתא, כל האחרים זה מדרבנן, תוספות, חזון איש אומר 5 כזיתות. אז מה תעשה? אמרתי לו, כך משקל תשקול. אז הוא אומר לי, הבחור ההוא ממיאמי, איזה משקל? אמרתי לו, משקל של גרמים, תשקול. הוא אומר לי, אני יש לי משקל של גרמים דווקא. שמרחם עליו. אז הוא יש לו משקל של גרמים. משה, יש לך את המשקל הזה? לא, הוא יתארח אצלי. פלתי אותך. אז עכשיו, מה יצא?
יצא מהתורה, יכלו לקחת כזית, דבר נא באוזני העם, וישאלו איש מת ראו, אישה מת ראו, תקלה כסף, כלי זהב וסמלות. אומרת הגמרא מסכת ברכות דף ט עמוד ב, שלא יאמר אותו צדיק 400 שנה עבדום ועינום קיים בהם, ואחר כך יצאו ברכוש גדול לא קיים בהם. אני אומר לך, לך תעשו לי טובה, דבר נא. אומרת הגמרא, תני דביר רבי ינאי, זה כבר ט עמוד א' למטה, אין נא אלא לשון בקשה. אמר הקדוש ברוך הוא, בבקשה ישראל, אני מתחנן לפניכם, לכו תיקחו זהב. אתה צריך להגיד למישהו, לך תיקח זהב? אני מתחנן. עכשיו הם אמרו, אתם יודעים מה? לשם יחוד קודשה בריחוב שכן תיארן, אנחנו אומרים, אני לא חושב שמישהו הספיק להגיד לשם יחוד קודשה. לכו תיקחו זהב. כולם כבר עפו לרקח אחד. שמה התורה? כזית. 54 גרם. או אני יודע מה, כביצה 54 גרם. יכולו לקחת כזית או כביצה. בוא נגיד נעשה את זה כביצה. 54 גרם זהב, שים בכיס, יצאו ידי חובה. אתם חושבים שהספיק להם? איפה? כולם הלכו שיעור החזון איש, חזון עובדיה, רבנו גרשום, רבנו תם, רבנו שמואל. את כל מצרים אומרת הגמרא, תנה, מלמד שעשו אותה כמצולה שאין בה דגים. הדגים נמצאים במצולות, שם נמצא הרבה מאוד דגים. במים רדודים אין דגים הרבה, כי כולם מוצאים אותם עם הרשתות. אבל במצולות בפנים מלא דגים, הם בורחים מהדייגים שלא יתפסו אותם. אומרת הגמרא, לא מלמעלה הם אספו את הזהב של מצרים, כמצולה שאין בה דגים. הם בתוך המצולות, הם פתחו ארונות, פתחו זה, אולי יש כאן, בוא לפה, איפה אתה מסתיר? אחמד, איפה אתה מסתיר? חלד, בוא לפה. פתח לו את הארונות, פתח לו את הזה. ואומרת הגמרא יותר מזה, הזריח להם הקדוש ברוך הוא אור הגנוז, והיו מחביאים המצרים בארונות, היה כמו שקופית, הדלת נהייתה שקופה, היה אומר לו, שאלתי אותך איפה הזהב, אמרת אין עוד. מה נדע? של מי זה? היה פותח, טוב תיקח, רק תלכו ותחזק עליהם מצרים לשלחם, כי אמרו כולנו מתים. בקרוב עוד מעט, יהיה זה עוד הפעם. אז לוקחים את הכל, לקחו את כל הזהב, כל הזהב צף, באו גלים. אהבת את האפקטים? משה? כל הזהב על שפת הנילוס, הם יכלו להגיד די, כבר לקחנו, יצאנו. ריקנו את כל מצרים, כל מצרים מרוקנת, אין בה שום זהב. אז כל הזהב הזה יכלנו אהרון הצדיק, אהרון הכהן, לומר להם, רוצים עגל? תביאו את הזהב שהוצאתם ממצרים, תביאו את כל הזהב שהוצאתם. למה הוא אומר להם הזהב אשר באוזני נשיכם? תביאו את הזהב, יש לכם ים של זהב. כותב הזוהר, פיקודי רש חף דלת עמוד א', כבר לא היה להם זהב, כבר תרמו את כל הזהב שהיה להם להקים את המשכן. המשכן היה צריך המון המון טונות של זהב, טונות של זהב. אתה יודע מה זה היה רק להקים את המנורה של הזהב? זה טונות של זהב. משה רבנו לקח את כל הזהב הזה, התקשר, זאת מעשה המנורה, מקשה זהב. מקשה, אומרת הגמרא, מקשה מלמד שהתקשה משה רבנו איך לעשות אותה. היום אתה רואה, יש מחלוקת רמב״ם והפוסקים, האם זה ככה? המנורה זה הציור שהרמב״ם מביא בפירוש המשניות, או האם זה חיוכים, ככה, חצי עיגולים כאלה. בשער ניצחון של טיטוס ברומא, אנחנו מוצאים שבאמת זה היה חצאי עיגולים כאלה. אבל הרמב״ם מצייר את זה שזה היה כמו שיפודים, ארוכים ככה. משה רבנו לא יודע איך צריך לעשות את המנורה. האם לעשות את ה... כמה חנוכיות אתם מכירים? כמה צורות? אין ספור צורות של חנוכיות. עכשיו, נכון שזה לא אותם כמויות של נרות, אבל זה אותו רעיון. משה אמר, אתה יודע כמה אופציות יש לעשות מנורה? לא יודע, עד שאמר לו, כזה תעשה אשר אני מראה אותך באר. מלמד שיסתכל משה רבנו על האר, ומהאר יצאה דמות מנורה בתוך האר, כן? זה לא התנתק מהאר. תבליט של מנורה בתוך האר, יראה לו, ואמר לו, כזה תעשה, אשר אני מראה אותך באר, תסתכל על האר, כזה תעשה. ומשה מתחיל לעשות את המנורה, ואת הקנים לא מסתדר, איך זה הולך, איך זה מתחבר, מה אני אעשה? עד שלא ידע משה רבנו מה לעשות, לקח טונות של זהב כולו מוצק, בלוק של זהב שיתחו אותו, שהוציאו ממצרים, מהנזמים של המצרים, מהגילים, כל הזה של מצרים, התיחו את זה, עשו מזה בלוק גדול. כל הבלוק הזה משה רבנו לקח, צח, זרק את זה לתוך המדורה, ויצאה המנורה מאליה. לכן לא היה להם זהב, לא היה זהב. מה יעשו?
לכן אהרון אומר להם, פרקו נזמי הזהב, אתם רוצים זהב? אתם רוצים אלוהים אחרים? אלוהים של פעם לא היו עושים מעץ. זה אחר כך במקדש של בודה, זה מחשימם וזכרם, עושים לך כאילו מעץ. תראה, במקדש של בודה, הם עושים לך את הבודה, ככה אבו סוואר ישמן, עשו אותו ככה מזהב. ברחובות הם שמים פסלים מחרס ומעץ. למה? מה, יש שינוי באלוה שלכם? אלא אם הם ישימו ברחוב מזהב, מה יהיה? יקחו את זה, מה? יגנבו את זה. אז על עצמו הוא לא יכול לשמור, עליך הוא ישמור? יש בארצות הברית בלי סוף, אתה רואה בבתים של הגויים, הרבה פעמים אני ראיתי את זה. יש את הפסל של ישו, ככה פותח, בגינה, בכניסה של הבית, פותח את היד, אחריי לגינם, אחריי. ככה הוא. ברמינן, מפחיד שם, אתה רואה שם את הפסלים האלה, הקתולים ארורים, קתולים מלאים בפסלים, הפרוטסטנטים קצת פחות, אבל הקתולים אדוקים מאוד בעבודה זרה, בפסל, במסכה, בכל מיני עניינים. אז עכשיו, משה רבנו לא ידע מה לעשות, זה רק את זה. אהרון הצדיק לא היה לו ברירה, אמר, לא נעשה פסל מחרס, אתם רוצים אלוה מזהב, נכון? אז תביאו לי, לא נשאר לכם זהב, אומר הזוהר פיקוד ערש חף ד', את הכל תרמו כבר, את הכל יזרקו כבר, הביאו את זה כבר למשכן ולכליו, נשאר להם רק הזהב אשר באוזניים שלהם. ואהרון ידע ואמר הלוואי, שזה יעורר אותם לקונוטציות חיוביות, אוזן ששמעה אנוכי, אוזן ששמעה לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, אוזן ששמע, אני השם לוקח אשר הוצאתך מארץ מצרים מבית עבדים, אולי זה יעורר להם איזה זיק, אולי זה יעורר להם איזה ניצוץ, למה כל יהודי יש לו איזה ניצוץ לעשות רצון השם. ראש השנה דבר, קידושים דפנון, בבא בתרא מ"ח, תרחין כ"א ובמות קובב, כולם זה עמוד א', אז יהיה לכם קל לזכור. אומרת שמה הגמרא, מקים אותו עד שאומר רוצה אני. כותב הרמב"ם הלכות גירושים פרק ב' הלכה כ', עד שאומר רוצה אני, כי באמת הוא רוצה. ככה הוא כותב, מעריק סימן סמך ג' חבות יאיר סימן עוני, שתיהם מתפלפלים בלשון הזאת של הרמב״ם, אבל באמת הוא רוצה, כי כל יהודי יש לו ניצוץ, יש לו גחלת שהוא רוצה לעשות רצון השם. אז בוא נגיד שאלה היו הערב רב, איזה גחלת ואיזה ניצוץ, ייקח אותם האופל. אבל בפשטות אמר אהרון, אולי ישמעו אותה, אולי יבינו שזה לרעתם, תביאו את הזהב. אומר רבנו ארי, בעץ חיים, אני זוכר, ראיתי את זה לפני כמה שנים, הביאו משקל, אתם לא מבינים מה זה המשקל של של הזהב שהם הביאו מהאוזניים, מהלהט והתשוקה שהיה להם לעבוד עבודה זרה, היו מושכים את ה... היה להם עגילים ככה, כמו ההיא, שהייתה, כן, ההיא, תח, תח, ואנשים לא רצו לעבוד עגל, אומר פרקי רבי אליעזר, הוא מביא את זה בטור בסימן תף יוד זין, תף יוד זין באור החיים, הוא מביא את פרקי רבי אליעזר, זה בפרק מ"ג, והוא כותב שמה, רבי אליעזר, שאנשים לא עבדו את העגל, רק הגברים, לכן ראש חודש ניתן מתנה לאנשים, סוכות קיבלנו בזכות יעקב, ולמקנה הוא עשה סוכות, פסח קיבלנו בזכות אברהם, מערי שלוש שעים כמחסולת, לושי ועשי עוגות, רשי מפרש מצות פסח היה, שבועות קיבלנו בזכות יצחק, וכל השופר חזק מאוד, משה ידבר והאלוהים יעננו בכל, זה הקרן הזאת של יצחק, כל השופר זה אילו של יצחק. 12 שבטים הביאו לנו מתנה 12 חודשים. ראובן, שמעון, לוי, דן, יששכר, זבולון, נפתלי, גד, אשר, יוסף ובנימין, ובשנה מרוברת כנגד כולם ביחד. זה מכלול של כולם. כל ראש חודש היה צריך להיות לנו יום פגרה, בלי מלאכה. היום, דף י"א, מסכת שבת, הגמרא אומרת, אין ביטול מלאכה בראש חודש, אבל אז היה צריך להיות שכל ראש חודש יום פגרה, אין מלאכה, לא עושים כלום. זמן כפרה לכל תולדותם, יום שמחה שלנו, יום שיש עילוי לשכינת עוזנו, ממילא שאנחנו קשורים בנשמות שלנו איתה, כשהיא מתעלה, ממילא אנחנו מתעלים ביחד איתה. כמה אנחנו צריכים לשמוח, וניתן ראש חודש מהגברים שעשו את העגל, וניתן לנשים. כותב רבנו יוסף חיים, פרשת ויקרא שנה שנייה עוד ד', והוא שואל שמה, האם יהיה מותר לגבר גם לעשות יום פגרה בראש חודש, יום של התבודדות, השלמת הנפש, יום של כולו תורה, הוא אומר, ראוי ויבוא עליו ברכה, אבל מעיקר הדין זה ניתן לנשים, לכן אישה בראש חודש, טוב שתקנה לעצמה איזה עוגת מוצרט, מקפה קפה או מארומה, איפה חברנו, משהו מיודענו,
אז הוא אומר, קפה, היא קונה כל החודש, זה לא משנה. אבל בראש חודש היה ראוי לה יותר לעשות איזה משהו מיוחד, כי זה עילוי של השכינה, עילוי שלה. אז אהרון הצטווה, אמר הלוואי, אנשים לא ייתנו, אישה נותנת את התכשיטים שלה, בחלומות הלילה תיתן את התכשיטים שלה. איפה אישה מוותרת ככה על, על, על הזהב שלה? או הגמרא אומרת, יש פרק שני מסכת שבת, במה אישה יוצאה. למה לא במה איש יוצא? גם לאיש היה טבעות. אז back then, בימים ההם, היה גם לגברים טבעות. איפה ראינו? מי זוכר? לאחרונה ראינו את זה. אצל המה, אצל החשברוש. למה שמו החשברוש? שכל מי שהיה שומע את השם שלו היה מקבל כאב ראש. היה רשע, היה יותר גרוע מאמן. רק אמן היה אומר, אני שונא יהודים ואני אחסל יהודים. לא משנה שהוא בעצמו, יש אומרים היה יהודי. יש אומרים, אמן היה יהודי. ואיך ראינו דבר כזה? הוא היה עבד של מרדכי. אם הוא היה עבד של מרדכי, עבד עובר חצי גיור כמו אישה. אם הוא עובר חצי גיור כמו אישה, הוא חייב במצוות כמו יהודי. אם מרדכי היה משחרר אותו, הוא היה יהודי שלם. כן, זה משהו אחר. זה גמרא במסכת גיטין ונבב. בבני בניו של אמן לימדו תורה בבני ברק. הגמרא לא אומרת מי הוא, אבל בבא בתרא בדף ח' עמוד ב', אנחנו רואים שזה רב שמואל בר שילת. שילת ראשי תיבות שיביתי, השם לנגדי תמיד. זה מבני בניו של אמן. אבל אמן היה, יש אומרים, היה יהודי. כי לא יגיד לו, כי יהודי הוא. לא מרדכי, אמן יהודי הוא. כי יגיד לו, כי יהודי הוא. אמן הוא היה יהודי. חצי יהודי, אני העבירו אותו ככה לחומרה. תראה מה כסתוף שמה, אסר המלך החשברוש את הטבעת שלו, ושאסתר באה ואומרת לו, אילו לעבדים ולמשפחות נמכרנו, חרשתי, אבל להשמיד, לעבד, להרוק, והוא פתאום שחק אותה חסידה כסדישה ופרישה, יעני תמים, התמם, מי עושה ואיזה הוא אשר מלאו ליבו לעשות כן? נחש, אתה אמרת, אתה הורדת את הטבעת שלך, לא, הוא מתמם. ויסר את הטבעת, אחרי זה הוא הסיר את הטבעת שנתן לאמן והביא אותה למרדכי וכתבו על, היהוד, על, על, על אויבי ישראל, לעשות להם כתוב ביניהם. כל מקום, היה לה גם לגברים טבעות פעם, שעונים אין היום? אז למה חזל אומרים, שעונים לא היה פעם, אז למה חזל אומרים במה אישה יוצאה? פרק שני מסכת שבת, במה אישה יוצאה. איזה תכשיטים מושטר לאישה לצאת בשבת ואיזה תכשיטים אסור לצאת. למה? מסבירה הגמרא בירושלמי, מתוך דשחצניות הם, שלפה ומחביה לחברתה. אישה משתחצנת. בואי תראי איזה טבעת באה לי כנאי, תראי את מוטו הקנאים. תראי איזה טבעת, תראי איזה גודל יעלום, לא משנה איזה זכוכית. אז היא מראה לה, אישה, יש לה, אישה אוהבת להתקנות, אין אישה אלא ליופי, אוהבת להשתחצן. אז מי מילא, כמו שלמדנו עליה, ותצא דינה, וגם לאה יצאה. מהאוהל, ותאמר אליו אליי תבוא. אז ממילא אתה רואה שנשים לא יוותרו על התכשיטים שלהם. לכן אהרון אמר, אני לא יוכל לדחות אותם עד הבוקר, אי אפשר לבוא לשולחן הדיונים, כמו שעשה משה רבנו לקורח בוקר ויודה. לכן הדרך שלי לעכב אותם, תביאו לי את הזהב. אין לנו זהב, תרמנו את הכל למשכן, נשאר לכם הזהב של התכשיטים של הנשים שלכם. אבל בכוונה הוא הזכיר של האוזניים. אוזן ששמעה אנוכי, היא לא תיתן את התכשיטים שלה. גם היא קנאית על התכשיטים שלה, וגם לנשים יש אמונה. אישה, אם היא מתחזקת, היא מתחזקת יותר מהאיש. למה יש לה אמונה עזה? ואתה רואה קודם, אי רבי שמעון, ולזכות הצדיקים. אם היא חלשה לית, אז היא לית הרבה יותר מהגבר. ממש, והרבה פעמים אני הייתי רב קהילה בניו יורק, במיאמי וגם בניו יורק, והייתי אז רווק. לא הייתי מעביר שיעורים לנשים, אין דבר כזה שרב מעביר שיעורים לנשים, לא יודע, זה תקלה איומה ונוראה, איומה ונוראה, כתבתי על זה תשובה בהלכה גם, לא מכיר דבר כזה שרבי עושה שיעורים לנשים, וגם אם תגיד שעושה שיעור לנשים, אז הוא עושה שיעור לנשים שהוא לא מכיר ובורח, בא לאיזה עיר, עשה שם שיעור וברח. נו, אבל לעשות שיעור שבועי עם נשים, ואז היא מכינה לו עוגה, ואז היא מכינה לו דגים, ואז מדברים, והוא מצחיק אותם, אברהם מגייר את הגברים, וסתרה מגייר את הנשים, היה מקרה יום ונורא כזה במיאמי, והבחור הזה שקרא עצמו רב, הוא הלך וחטא עם בחורה שהייתה חברה של הבת שלו. בסוף, וזה היה במשך כמה חודשים, בסוף העיפו אותו לקנדה, וגם שם הוא נפל, הכל בגלל שרב עושה שיעורים לגברים. איפה נשמע כדבר הזה? לנשים. זה חמור ביותר, זה חמור, צריך לעשות. אחרי זה אותו רב עוד הכריז על עצמו שהוא דיין. עליו נאמר ברוך דיין האמת. זהו, הלך עליו. ואז זה תכשיט או...
איך אתה אוהב לזרוק רימון ולברוח. כן, נו. כן. אבל לא גמרתי את הדרשה, חכה. אז בסדר, אז אני אגיד. נו. הביאו הרבה זהב, איפה הלך את כל הזהב? הביאו רגל קטן כזה קטן, איפה הכל הלך? לעסקנים, העסקנים. הגבאים לקחו את הכל, כן. הביאו כל כך הרבה זהב, איך יצא רק עגל? היה צריך לצאת דינוזאור. איך יצא רק עגל? אלא מה? זה עבר דרך העסקנים. תתרמו לכאן, תתרמו לכאן, תתרמו לכאן. סיפרתי לכם, לא מזמן אני חושב סיפרתי לכם, התקשרו אליי בטלפון, לא יודע איך הם מקבלים את הטלפונים. זה משהו מבעיל. אתה עונה? אוי, ממה רוחל, ממה רוחל. תתה. לא, זה ממה רחל, ממה. כי עם עין, חייב להיות. נו, סיפרתי לכם את זה, לא? ענתה לי איזה אחת, אומרת לי, שלום, אתה רוצה שאני אתפלל עליך אצל ממה רחל? אמרתי לה, כן, את יכולה? בבקשה, תכתבי את השם שלי, מאיר בן עליזה, שתתפללו עליי, שאני אזכה להיות עבד השם. אמרה לי, אין בעיה. מה מספר חשבון? אמרתי לה, ריבונו של עולם, מי דיבר על החשבונות עכשיו? מה, איך הכנסת חשבון? אפילו עברית לא למדנו. איך הגעת לחשבון? אמרתי לי, מה חשבת, שנתפלל עליך בחינם? אמרתי לה, מה, אבל כתוב, אני בלבושם חלותי שק, מלמד שדוד המלך הכלה את עצמו על דואג ואחיתופל והתפלל עליהם. לא תתפללו על מישהו מישראל שמבקש ממכם, ואפילו אני לא באתי אליכם, אתם פניתם עוד אליי. עשה לי, רגע, רגע, הקול שלך מוכר לי. אמרתי לה, לא יודע, את בטוחה? עשה לי, כן, יש לך קול, מה, אתה מעביר שיעורים ביוטיוב, נכון? העברת איזה שיעור? זה חס ושלום, אני לא נכנס לשם. עושה לי, אתה מעביר שיעורים? אמרתי לה, אני מעביר שיעורים, כן. עושה לי, יא, מאיר אליהו, נכון? אמרתי לה, משהו באזור, אדון שאלך של, משהו באזור. אמרתי לי, זה אתה, וואי, איך אני אוהבת לשמוע את השיעורים שלך. אתה יכול לברך אותי שאני אתחתן? אמרתי לה, מה מספר חשבון? אתה מבין? אז זהו. לא הביא את המספר חשבון, וגם אני לא הבאתי, והתנתק. בירכתי אותה, אמרתי לה, על חשבון הבית. אל תדאגי. זה בסדר. נו, אז זה אהרון עליו השלום. לכן אמר להם, פרקו את נזמי הזהב אשר באוזני נשיכם. רצה לחסוך מהם זמן. למה דווקא נזמים? אז לפי הקבלה, פה, אנחנו אומרים בפתח אליהו, פה זה מלכות. וחותם זה זה. ונזמים זה יותר גבוה מהחותם, האוזן יותר גבוהה מהחותם, ונזמים זה כנגד הבינה. בא לומר לך שהם פגמו למעלה עד למקום הבינה, מקום מאוד מאוד גבוה. הבינה נקראת מי. לכן הרב כדורי עליו השלום שהיה עושה מי שברך, תמיד היה אומר מי שברך. למה היה מעריך את המי? היה מכוון למשוך שפע מהבינה העליונה, מי? להוציא את, משם את השפע, שמשם בא שפע, זה נקרא גן עדן עליון, זה נקרא עם הילאה, שם השפע הוא בשפע, לא כמו המלכות שהיא מביאה בצמצום לפי מה שמגיע. הבינה, ממנה הכל מתעורר, אין בעיה. זה גם למה משה רבנו אומר, מי להשם אליי? למה הוא אומר מי להשם אליי? הם אמרו, אלה אלוהיך ישראל אשר העלו חמר את מצרים. אלה אלוהיך? למה לא זה? זה אלוהיך. אז בפשט רש"י כותב, התאבו לאלוהות הרבה, עשו להם עגל, מסכה. עגל כיסא לסמך מם, מסכה כיסא ללמד יוד למד יוד תף. כזון הקליפה שירדו למטה, התחזקו ביותר, באור אבי בלעם היה מגולגל בתוך העגל הזה. וכותב הזוהר, שהם היו בתיקונים, כותב הזוהר, שהעגל היה מדבר והוא היה אומר, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. ואז משה רבנו עליו השלום היה הולך עם, היה, הלך לעגל הזה ושאל אותו, מי עשה אותך? ואמר לו, יומרוס וברויוביוס, קריוס וקקטוס, הבנים של בלעם הרשע הם עשו אותם. הנה איזה זוהר זה, תיקוני הזוהר דף קוף ממבית עמוד א', תראו שם לא תאמינו מה שכתוב, שמשה היה מדבר עם העגל והעגל היה אומר לו מי עשה אותו, מבעיל על הרעיון. נו, למה הם אמרו אלה אלוהיך? היו אומרים זה, זה העגל הזה, זה העגל, כמו שהוא אומר לו, ויצא העגל הזה, אהרון אומר למשה. אז גם היה צריך להגיד, זה אלוהיך ישראל, למה אלה? אלא יש אלה ויש מי. מי זה תמיד עולם הבא, זה רמז לבינה, מה שאמרתי לכם, מי שברך, מי להשם אליי, תמיד רמז לעולם העליון, מי.
אלה רומז לעולם הזה, הילדים האלה, הכיסאות האלה, השולחנות האלה, אתה יכול לראות, זה משהו שהוא נתפס, זה נתפס בראייה, בשמיעה, בריח, בחוש, במשוש, נתפס אלה. הם, עם אח שימם הכופרים האלה שעשו את העגל, אמרו אין עולם הבא, אין דין, אין דיין, אין גיהנם, עזוב אותך אח שלי כפקלה, אין כפקלה. מסיבות! שמו שם המוזיקה! משה, אני רואה אתה... רק את השטויות אתה אוהב. אה? מסיבות! כן, מסיבות טבע. יופי, אהרון, שמרחם עליך. באו, מסיבות, רעש, עולם הזה, רק עולם הזה. ולכן אמרו, אלה אלוהיך. אנחנו מאמינים שיש עולם הזה, אבל מאמינים שיש גם עולם הבא, מי? אלה ומי, תחבר אותם ביחד, יש צירוף אלוהים. אלה ומי ביחד אלוהים. הם הוציאו את העולם הבא, והשאירו רק את האלה. לכן אמרו, אלה אלוהיך ישראל. רק העולם הזה. בא משה רבנו ואומר, אתם הפרדתם את המי משם אלוהים, ועשיתם רק אלה, מי להוויה אליי? יש דין ויש דיין, יש יום לאל היום, והוא ייפרע, וכשהוא ייפרע, אין מרחם. בעולם הזה, אל מלך יושב על כיסא רחמים, בחסידות, בעולם הזה הם כיסא רחמים. אומר הזוהר, עולם הבא, אין רחמים. יקוב הדין את האר, מה שמגיע לו הוא יקבל. מהרו, אומר המדרש, אמר קודש בריחו, מהרו בניי, שחדוני בעולם הזה, שכל עוד אתם בעולם הזה, אתם יכולים לשחד אותי בתורה, בתשובה, במצוות, קחו עמכם דברים ושובו אל השם. אבל עולם הבא ייתן איש את כל און ביתו, באהבה בו זה יבוא זולו, יצחקו עליו בעולם התמורות, ואז מה שיקרה איתו, ירד להיכלות הקליפה, ושם יש משחיתים שאין להם סנטימנט, לא עושים כבוד אם היית רבי או לא היית רבי, אם היית אשכנזי, אם היית ספרדי, אם היית ליטאי, אין שם מסור פנים, חשוך ביותר, קליפה איומה ונוראה, שואה שאי אפשר לתאר אותה. אני אומר לכם, אני יושב על הסוגיות האלה כמה שנים, אני מזועזע, אני לא מוצא את עצמי כותב את הספר ובוכה, כותב ובוכה, לא מאמין, לא מאמין. אני מתחרד, אני נחרד, אני רואה אנשים מדברים לשון הרע, אני רואה אנשים נחרד, אומר איזה פחד, אני אומר לכם, אני כותב את הספר ואני בוכה, פחד, אני רועד, כולי פלצות. ואנשים חושבים, יאללה, נעשה, השם הבין אותנו, הנה גם הוא דיבר, הנה עכשיו בחירות, יאללה, לשון הרע ומחלוקות ושנאת חינם והוצאה דיבה, והכל בשם הדת ובשם הדמוקרטיה. תיזהרו לכם רבותיי, תשמעו מה אני אומר לכם לטובתכם, תשים מחסום לפה שלך, שתיקה יפה לחכמים, קל בחומר לטיפשים, אומרת הגמרא בפסחים דף צדיק ט', קור, שמעון בנו אומר, זה פרק א', משנה י' ז' באבות, כל ימי גודלתי בין החכמים ולא מצאתי לגוף טוב משתיקה. הכי טוב תשתוק, תשים מחסום לפה שלך, ללשון שלך. יש זוהר תזריע, אם אתם תקראו מה שהוא כתב שם על לשון הרע, אתם לא תאמינו שזה על לשון הרע. תחשבו זה על רוצח, העונשים שכתוב שם. תחשבו זה על מי שבעל הגויה, מי שבעל הנידה, מי שבעל הכי חמורים, תחשבו. ושם הוא אומר לו, כל העונשים האלה זה על מי שמדבר לשון הרע. מה צריך את זה? וזה לא רק לשון הרע, זה ביטול תורה, ביטול מצווה. כל המערך של הרמח ושסה מצוות שיש לנו, רמח עשה ושסה לא תעשה. כמה אדם צריך לבכות להקדוש ברוך הוא, תעזור לי, קבל קצת יראת שמיים. אתה צריך לבכות על זה בברכת המזון, הרחמנו יזכנו, צריך לבקש על זה שתהיה יראתו על פנינו לבלתי נחתה, ויהיו כל מעשינו לשם שמיים, לא לשם הכיסא, לא לשם הממון, לא לשם שום דבר צדדי, לשם שמיים. כמה אדם צריך יראת שמיים, וזה יהיה מקרין על הילדים, מקרין על האישה, מקרין על כל הסובבים, זה אי אפשר לזייף את זה. אם אתה ירא שמיים ועבד השם, יש ממך אנרגיות, אנטנה של אנרגיות חיוביות שהולכות לכולם. כמה אדם צריך להיזהר על מה עתיד לקרות? הם אמרו, אין כלום אחר כך, יאללה, אכול ושתו כי מחר נמות. אלה אלוהיך ישראל, רק העולם הזה. הוא אמר להם, מי להשם אליי? עדיין הקדוש ברוך הוא לא רואים אותו. כמו שאמר פרעה, מי זה השם אשר ישמע בקולו? את השם לא ידעתי, ואת בני ישראל לא אשלח.
אמר לו, מי זה השם? סטנה שוויה, סחבק, דם צפרדע, כינים, עד שבסוף על הים סוף הוא אמר, מי כמוך באלים השם, חזר בתשובה והלך ומלך על ננבי העיר הגדולה. והכל בזכות שבסוף הוא חזר בתשובה, עד דכדוכה של נפש, אומרת הגמרא בירושלמי, פרק ב' במסכת חגיגה, תשב אנוש עד דקה, ותאמר שובו בני האדם, עד דקה, עד דכדוכה של נפש, אפילו היה רשע כל ימיו, ובסוף ימיו חזר בתשובה, יש לו תיקון. זוהר תרומה דף קוף נון עמוד א', יש לו להקדוש ברוך הוא גן עדן מיוחד לרשע שהיה כל ימיו רשע וסופו שחזר בתשובה. יש לו תיקון אחרי שיעבור מסלול מכשולים שמה, אל תחשוב שהכל נמחל ככה בתשובה. יש אבונות של קרית, של מיטות בית דין, ואם זה חילוני, מסכן, מסכן. אני אומר לכם, אני מחזיק את הראש, אני לא מאמין מה מחכה להם, מה מחכה לנו, אני מפחד. מה הם ידברו? מה יענו איזה וקיר? אומרת הגמרא במסכת חגיגה, אין אומרים בקרו גמל, בקרו חזיר. מה זה בקרו? כשרוצים לבדוק את הריאות של הגמל, מה אתה בודק לי ריאות של גמל? טוב, אין שרחות. מה אתה בודק לי אותו? אבל אסור לאכול את הגמל, מה יעזור? אין אומרים בקרו חזיר. בוא, תבדוק לי את הריאות של החזיר שהם שם שרח. מה אתה קשקש? אסור לאכול אותם גם אם אין שרחות. אלא אומרים בקרו שור, בקרו עז, מבודקים את הריאות שלהם. גם אנחנו, מי מדבר על אלה מסכנים שעולם הזה אין להם? רק עולם, נורא והיום איזה סיפורים מגיעים אליי, נורא נוראות, אם הייתם יודעים, אי אפשר לדבר לא על הבמה הזאת ולא בשיעור הזה. מה הולך אצלהם שמה? מערכה נטושה כבר, אין להם כלום. מסכנים, עולם הזה אין להם. מי מדבר על העולם הבא? אבל אנחנו לא אומרים בקרו גמל, לך תבדוק שמה. תבדוק אצלנו בקרו העז, בקרו כסף, בקרו פרה. תבדוק שמה אצלך בחורים ובסדקים, אור ל-14 בודקים את החמץ לאור הנר. אומר המדרש, בודקים את החמץ לאור הנר בתוך הנשמה שלך. תבדוק שמה אם אתה נקי. אל תחכה טיק טק, תפתחו את העיניים, סגרו את העיניים, תפתחו את העיניים, זה כבר סליחות. העולם עובר מהר מאוד, החיים ימינו כצל עובר. אומר המדרש, הלוואי כציפור, כצל אילן. אלא כצל הפורח באוויר אוף. למה? הם דרשו את זה מהמילה עובר. כצל עובר. וכי הצל עובר? הצל נשאר והוא מזז. על ידי השמש היא זז, הצל זז. מה זה כצל עובר? אלא יש צל של ציפור, הצל עובר. ככה הימים שלנו עוברים. לא כמו צל של אילן. כצל ציפור פורח באוויר. אתה לא שם לב כבר זערות לבנות. אתה לא שם לב כבר מתחיל קמטים, אתה לא שם לב הילד הקטן שרק נולד לפני יומיים והגדל הנער והיא גמל. איזה גובה כבר תפס, תראה כבר התחתן, תראה מזדקן לאט לאט. כבר הדור הקודם מת, פתאום אתה מכיר, הוא נפטר, הוא נפטר, הוא הלך. לאט לאט אתה מבין שאתה מתקרב לבור, you next, אתה הבא בתור. אם אדם לא ייקח איתו תורה ומעשים טובים, אם לא יתקן את המידות שלו ואת הלשון הרע האיומה שמתהלכת בינינו, איך אתה רוצה להינצל? מי ירחם עליך ביום הדין? הבנים שלך ירחמו עליך, יגידו קדיש. תפתחו רבי יהודה פתיה ברוחות מספרות סימן פיחת, שהוא כותב כמה אני מצטער על הקדישים שאומרים אותם בלי דיקציה, בלי לשון. התקדל, בריחו. מה זה בריחו? אין מילה כזאת לא בעברית ולא בארמית בריחו. בריך הוא. התגדל, שמי רבה, שמי רבה, בריחו. הוא אומר שהרוחות מכף הקלע באו אליו וסיפרו לו על העונשים האיומים, שאל אותם, אבל לא אומרים עליכם קדיש? ואלו רבנו ארי כותב בשער הכוונון דף תתבב שמועיל הקדיש להציל, נותן לכם רווח והצלה בגינם. אמרו לו, אומרים עלינו קדיש אבל בולעים את כל המילים ומקלקלים את כל העברות, וממילא מועיל לנו כמו משב רוח קל לצנן לרגע קל את הגינם וחוזרים לדון אותנו. יגידו את זה כמו שצריך, תפתחו רבנו יוסף חיים, כמה התמרמר על זה? פרשת ויגש עוד י"ד, תפתחו שם, תראו מה שהוא כתב, ויחי י"ד, תראו גם, תראו, נורא והיום, אדם צריך, אם אין אני לי מי לי, אל תחכה לילדים שלך, אתה בעצמך, תתקן את עצמך, קום, מפני שיבה תקום והדרת פני זקן, מפני שיבה, לפני, אם אתה רואה ששיבה מתחילה להגיע, או בפני שיבה, לפני שהשיבה תגיע, קום והדרת, הדרת והארמית, אדר זה חזר. תחזר פני זקן זה שקנה חוכמה, לך תחפש חכם, ילמד אותך דרכי התשובה, ילמד אותך יראת שמיים, ילמד אותך אהבת השם, ילמד אותך איך לתקן את עצמך, מה מחכה אחרי שנפטרים מהעולם, ואז ממילא בן אדם יחזור בתשובה, וכשהוא חוזר בתשובה שינוי קל שבקלים,
עושה שינוי לאשתו, קל שבקלים, עושה שינוי לאחותה, קל שבקלים, אחותה עושה שינוי לבעלה, קל שבקלים, וזה מדבק, וזה מדבק, והכל הולך לקופה שלך. כל שכן שינויים יותר מהותיים, לסגור את הפלאפונים בתפילות, לחזור בתשובה, להתחזק בצניעות, להתחזק באהבת השם, להתחזק בשיעורי תורה. אתה, אל תחזיר בתשובה, תחזיר בתשובה את עצמך, אתה תראה איך זה עושה השלכות לכולם, והשלכות עושים השלכות כמו צונמי זה יעשה. רק השם, אדם צריך להתפלל על זה, להכניס לעצמו יראת שמיים, והקדוש ברוך הוא יעזור לנו על דבר כבוד שמו. מי שרוצה ספרים ודיסקים אצל אהרון בחוץ, יראו עינינו. ישמח ליבנו בעגלה ובזמן קרים ונאמר אמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לבך, חרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ נאמן צדקו יגדיל תורה ויאדיר.